טוב, בעצם מה שאני עושה, אני מתלבש על החור האבטחה של החברת טלפונים, ואז כאילו אני יכול להשתמש ב-IP אחרת ולהזריק SQL. מה אתה אומר? כן. האמת שזה קצת ריסקי, ההזרקה של SQL, אבל נעשה את זה בשבילך. כן, אה? תיארתי לעצמי. הנה, אני בפנים. באיזה שעה הייתה השיחה? 8:43. אוקיי. 8:43. בואי, אני אכניס את המספר שלך. אני שאני זוכר אותו בעל פה עוד מכיתה אחת. 0-5-4. רגע, זה לא הגיע למספר שלי. זה הגיע לטלפון אחר. מה זאת אומרת? הטלפון שלי בתיקון. יש לי טלפון חלופי, אז זה המספר. אוקיי. המספר של אריק גבאי. אתה אמרת לי שאת לא יוצאת איתו. אני לא יוצאת איתו. חשבתי שקראתי כי את רוצה לצאת איתי לדייט. אני רוצה לצאת איתך לדייט, אני פשוט אשמח שתגיד לי מי יתקשר. לא, אני... אני מכיר צעדים לאנשים. מנסים לפרוץ לטלפון של האקס, רק אם עדיין רוצים אותו. זה לא הוא, זה טעות בתוכנה שלך. ממש לא, אין לי שום טעות בתוכנה. היה לי טעות בתוכנה. מה קורה, ניסן? אני ידעתי. תקשיב רגע, בן אדם, אנחנו לא ביחד, אוקיי? אבל אנחנו באמת ממש חייבים את העזרה שלך, נכון? זה עניין של חיים ומוות. איזה קטע, חיים ומוות. אנחנו לא באמת יכולים לפרט על זה יותר מדי, אבל פליז, ניסן, זה חשוב. אתה גם הבן אדם הכי חכם שאנחנו מכירים. חלופה לא תעזור פה. אוקיי, אז מה כן יעזור? נצא איתך לדייט בכל זאת. באמת? כן, רק תגיד לנו מאיפה הגיעה השיחה הזאת, ואני מתחייבת לדייט אחד וחד פעמי. תביאו את המספר.